במחלקה לשירותים חברתיים 10 עובדות, 9 עובדות סוציאליות ועובדת מינהל וזכאות. אנחנו מטפלים בכל תחומי החיים, בכל אדם תושב ומועצה אזורית מבואות החרמון, שמרגיש שהוא זקוק לסיוע, לליווי, לתמיכה. פיתחנו תוכניות של תחנה, מרכז טיפולי למשפחה ולפרט, שעוסק בטיפול וליווי משפחות במצבי משבר שונים שרוצים עזרה מקצועית. מרכז שילובים, שהוא מרכז טיפולי למשפחה בעצם, הוא קיים בשנה וחצי האחרונות ומתפתח. זה שילובים בנויה משתי תוכניות מרכזיות של טיפול במשפחה וטיפול לילד ונוער. ילד ונוער זאת תוכנית שמנגישה את השירות הטיפולי בתוך בתי הספר והגנים במועצה, כך שילדים יוכלו להיעזר במטפלים שמגיעים לתוך בית הספר לשעה טיפולית כחלק מסדר היום בתוך בית הספר עם הדרכה הורית. התוכנית השנייה זה בעצם התחנה לטיפול משפחתי שהוקמה לאחרונה, בה אנחנו מציעים טיפולים ליחידים, לזוגות, למשפחות ולבני הגיל השלישי. בנוסף, יש שירות טיפולי אזורי למשפחות שחוו אובדן ושכול כתוצאה מתאונות דרכים, התאבדות בין משפחה או נפגעי עבירה. מאוד מרגש לעבוד עם הגיל השלישי, לחוות את התבונה, את חוכמת החיים, את הניסיון. הטיפול הזוגי זה מגיעים לפה משפחות וזוגות שמחליטים להגיע לטיפול. יש הרבה אתגרים, ובעצם בחדר אנחנו לומדים להתמודד עם כל אתגר ואתגר ולראות איך אנחנו עובדים איתו בחיים המשותפים. המטרה שלנו לשמור על הזוגיות והמשפחה. אני מרכזת פה תחנה לתיאום הורי. זה זוגות שנמצאים בקונפליקט גירושים גבוה, הם מגיעים בעצם מופנים על ידי בית המשפט ומגיעים לפה לטיפול. התחנה הזאת מטפלת בבעיות גם של זוגות וגם של משפחות עם ילדים. בעיות של אינטימיות, בעיות של חוסר בתשוקה, ריבים מתמשכים, וגם בעיות של אחד מבני הזוג. כמו נגיד חרדה או דיכאון של אחד מבני הזוג, אנחנו גם מטפלים בדברים האלה. אנשים יכולים ללכת לטיפול הרבה יותר מוקדם, ולזכות בחיים הרבה יותר מספקים, מלאי משמעות, לא להישאר עם הקשיים והבעיות שהם לבד רק בגלל שהם מתביישים להודות בזה. המוטו של השירות שלנו זה זמינות, להתאים את השירות ללקוח, שירות מקצועי. ואת זה אנחנו עושים באמת עם רוח צוות מאוד חזקה, עם המון מוטיבציה של הצוות ועם אנשי מקצוע מאוד מאוד טובים, ואני רואה בזה שליחות, גם לא רק עבודה.